אז מה המצב חברים? כאן עומר, אני לא יודע אם שמעו אותך. לא, תקרא להם, עומר, תעצור את הריקורדינג, כן, תקרא להם סטארס, תאמר מה קורה סטארס, מה קורה סטארים שלי, אז מה קורה סטארים שלי? מה קורה סטארים שלו? במשחק עם אספנו סטארים של עומר סטאר. זה אסף נם אחד, לא אסף נם, אבל בסדר. ואימור בגלל שנם נועם. לא, אתה רוצה גם להגיד איפה הוא גר? הוא גר בעדשים שבע ראשון לציון. פישר גר הוא גר בבאר שבע. כלומר איש אני גר בעדשים. יאללה, מתחילים. דיברתי מספיק. לכו אחורה. בלון, אני רוצה בלון. עוטר בלון. מה? בלון זה פסיכי. לא ראיתי את זה. למה אתה יכול לעוף? למה אתה יכול לזוז? כי אני לוחץ על רווח. אסף, אתה אוקיי. רד, תקשיב, אתה בונה את הבסיס, רגע שנייה, אני מתחיל לבנות בלון מפה, אני בונה בלון מפה, אתה בונה את הבסיס. שמיים, אנחנו צריכים שמיים. לא, יותר גבוה. אסף, מה זאת הרצפה הזאת? לא, תקשיב איך זה יראה, תקשיב. כזה ככה. לא, כזה גדול. ואז נשים בזה. רגע, זה ריבוע? ואז משתמשים בכזה ככה. לד מיקוק, ואז כזה ככה, אולי נגיד את זה טיפה פישר, ואז כאילו רק בפינות. בוא נעשה את זה 3 אבל פה התחלנו את הבלון. ואני רוצה להוסיף, אפשר להוסיף נראה לי סטרינגס. או כאילו את הליד. ואז רגע, let me אוקיי, ועכשיו? בוא ניקח קלאון, בוא ניקח פיילוט, מצוין, יש לנו שתי AI. רגע, יש לי רעיון. לא עובד לי. לא, תראה. אסף, תראה. לא, אבל אני צריך עכשיו הורסים את זה. הנה, ככה זה טוב. רגע, אני בודק איזה AI עובד לי פה. בוא נעשה משהו. הם לא זזים באמת, הם סתם אז אפשר כזה... כזה כאילו, לא רגע. אני רוצה כזה גרס ברצפה. זה לא נראה. טוב, דקה. אני הבנתי מה אתה רוצה, זוז, אני הנה, אעשה את ולזה זה. מתחבר ויש כזה איירון ויש פרנס. צריך לעשות אותם, מסתכלים מהחלון. איירון, פרנס, ואז וול, באיזה צבע? צבע אדום. מה אתה עושה? לא. אז תעשה את אסף, הבלון עננים. כן, לא, אסף, מה זה? סמוך! טוב, בסדר, סומך עליך. אפשר לעשות עננים? לא, שהרצפה זה עננים? והם כאילו מעל השלט. יואו, זה רעיון טוב, אומר. היי, לא לגנוב, גנב. לא גונבים. גנב, אני אתבע אותך על זכויות יוצרים. לא, יא טמבל, לא, תעשה הפוך. או לא, אומר. לא, אני לא רוצה אי, אני רוצה שזה... שמעל העננים משרה. הבנתי מה אתה אומר, טוב, סבבה. ואז במקומות ספציפיים. נכון, התמונות הישנות האלה? תעשה ככה, ואז המקומות אתה רוצה שהם יהיו בלונים, תעשה כאילו ככה. תמשיך לסמוך עליי, כי לא נדחק את זה אז. נו ככה יעני. הבנת? אבל תעשה שרוב האזור יהיה פאקינג שמיים. טוב, יאללה, אז תמשיך את הבלון. תכין עננים, פישר כזה מעול. קודם כל, אגב, זה לא צבע טוב לשמיים. אפשר עם פרטיקלים, אבל קודם כל אני רוצה לסיים את ההוטר בלון. זה נראה לי יותר שמיים. אם כבר... אוקיי, אני אנסה משהו? לא, מה זה? תחזור אחורה. כן, רגע. יואו, אין צבע לשמיים. לא גנבנו את הרעיון שלכם, אז אל תגנבו את אנחנו לא הרעיון. עושים עננים מכבל. אני רואה מה אתה עושה, זה נחמד. די. המוזיקה של זה כזה, מוזיקה. רגע, אז אני... לא, אתה עושה ככה. ככה, ואז... הנה, פה כבר אפשר רק לבן. אומר, הבלון לא נראה משהו, סך, אבל לא נראה. כמעט לא נראה, לא ככה. זה באמת שזה נראה טובה. זה השם יעזור לי, פישר, אתה תהיה על עננים, אני אהיה על הרצפה. כן, תביא, זה עבודה יותר קלה. ליד, איך אני... רגע, אפשר לשים פה ליד בכלל? לא חושב. לא, אנחנו צריכים חיה כלשהי. אפשר לשים אינביזיביליטי? לא חושב. איך? איך עושים למה? להקביר אתה לוחץ עליו. ישרא אין פה. בני רפרנס, אימורטל בני רפרנס. אשכרה אין פה. ואז אפשר לשים פה פנס. אין לנו בחיים מספיק זמן. כי עשית את הבלון. לא,
אי אפשר ליב, אסף אי אפשר לעשות ליד. אל תמלא אותו, אתה יודע, לא, כאילו רק מבטא. לא יודע, אולי, אתה טמבל קצת. רגע, בוא נחשוב על רעיונות לסטרינג. פין סבור. לסטרינג. אולי עם פארווה, אולי עם פנס. אני אבוא ואעזור לך בסנס, אני אסיים את ה... כן, זה יותר מדי שטוח. שמה נף? אסף זה טוב? יואו, אי אפשר קמפיירים. נו כן. נו זוז, תראה. אוקיי, אבל עכשיו תסיים את העננים, קאבווב. בישראל, זה לא טוב שם עם חצי עננים. הנה, קאבווב, ככה אסף. מהר. בוא נעשה גם קאבווב, גם הכל כזה. תראה בפנים מה האמת עשיתי. שכן, לא צריך בפנים, אבם, זה אמור להיות בחוץ. לא, נשים גם כאילו, כאלה? תראה את המסע. הוא אהבתי את הרצפה. עוד אני עננים, שם עוד בישראל. בורמיל. מה, אני עובד על אסף, זה? תמשיך לשים עננים, תמלא את הכל. די, עומר, זה אחלה לגמרי, כמות עננים. אתה יודע, אנחנו לא עושים עננים קטנים עם ראשים קטנים. אני אשיג רסים. למה רגע, אני פתאום אוסיף פרטיקל אפקט. הנה, אסף, ראית את הרצפה? בוא לראות איזה אחד מהם יותר טוב. מה זה רגע? איזה פרטיקל כבר אפשר לשים? אני מוסיף מלא פיירוקס פארק, זה עובד. זה עובד, כמה זה יותר טוב. הנה, זה הפנס שזה. טוב, זה נראה מעולה. וואו, אוקיי. מאוד קשה. מה? בסוף הצלחתי, אני בסוף הצלחתי. זה גם הבלון עם חור, אחי. כן, זה לא יעבור. יש כל הבלון. היה קצת קשה להבין. מה זה? קריפר, וואו. מיינקראפט אוקיי, אחלה רעיון. זה לא ניתן לי, אני נכנס למחשב. אוי לא. עומר, לא. אני נכנס למחשב. שוב, איזה חורים בסופר פופ, זה לא מסוים. סופר פופ, מה זה לא, עכשיו? לא סופר פופר. מה עשתה זה שלנו? הנה, זה אנחנו, תראה איזה יפה. איזה השקעה. אני לא שם מה, ישר לג'נדרי, מתחילים להרוס, ישר מתחילים להרוס. אתם גם שמים לג'נדרי לנו. אסף, מה זה? מה אתה עושה? מה אתה עושה שם? לא, איך זה לא עושים לג'נדרי. ככה? לג'נדרי. זה אפיק. לא, זה גוד, אני אשים גוד. זה לג'נדרי. זה לג'נדרי שלי ושל מגיע- ישראל. אסף, מה זה? מקום אחד. מקום 11. איזה מקום? וואו, אתה אסף, אנחנו מקום מקום שני, שני. אחי. כי אנחנו מטורפים, אתה ראית זה המטורף. טוב, יאללה זה היה ביי ממש חבר'ה, טוב. תודה שצפיתם. מה? תעשו לי שב. יאללה ביי. שלושה